פעם שאנחנו נלחמים ביצר רע ומצליחים אפילו רק בקטנה. התנועה הקטנה הזאת כל כך יקרה בעיני השם יתברך, ונעשים מזה שעשועים גדולים בשמיים. כי רבי נחמן אומר שהעיקר הוא הרצון, ואת זה השם יתברך רוצה מאיתנו. תמיד שנרצה, ועם הרצון הזה נגיע למעלה. ושם בודקים מה היה בלב של האדם. כמו שאומרת הגמרא, רחמנא ליבה באי. רק צריך להיזהר, לא להתייאש בדרך מהרצון. כי היצר הרע מדבר במושגים של העולם הזה, שאומר אני רוצה מעשים בשטח ולא רצון, או תפסיק לרצות, בוא נראה אותך מצליח. ולכן אסור לשמוע לו, וצריך להמשיך לרצות. גם אם אני ממשיך לעבור על כל התורה כולה, אני ממשיך לרצות. כי סוף כל סוף, אם ארצה וארצה, בסוף אולי אצליח. ואם לא, אז לפחות רציתי. והזוהר הקדוש אומר שאין הרצון טוב של האדם נאבד, גם אם הוא לא יצליח כלל. אז מעכשיו בעזרת השם נראה להשם יתברך מה יש לנו בלב, הרבה רצון, ונמשיך עם הרצון, כי הוא העיקר, וככה בעזרת השם נזכה לתשובה שלמה. אשריך אח יקר, כל הכבוד. ותזכור, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה, הנשמה נשארת טהורה גם כשאדם חוטא, נשמתו מתלכלכת ברפש וטיט וכתוצאה מחטאו, אך כשם שיהלום נשאר יהלום ולא מאבד מערכו, גם כשהוא מרופש בצואה, גם כך נשמתו של יהודי תמיד נשארת טהורה וקדושה. אח יקר, אין ייאוש בעולם כלל, יהלום זה יהלום. אח יקר, הנשמה שלך היא פשוט יהלום. אז בוא ניקח את היהלום הזה ונשבץ אותה בכתר של המלך. איזה צדיק, אשריך אח יקר, כל הכבוד. איזה התגברות, אין עליך.